שלום, קוראים לי אותם. אני אספר לכם על פרויקט כיכר המדינה. הפרויקט, שהוא הרחבה של פרויקט כנסת פתוחה, עוסק באיסוף של הפעילות של חברי הכנסת מהרשתות החברתיות והנגשה שלהם באתר נפרד בקונטקסט פוליטי. הבעיה שאנחנו מנסים לפתור היא כזו, בגדול פוליטיקאים כותבים הרבה ברשתות חברתיות, עוקבים אחרים הרבה, יש בזה הרבה עניין, אבל הפלטפורמות הקיימות לא מותאמות לסוג השיח הפוליטי שהיינו רוצים לאפשר ולקיים בחברה הישראלית. האתר שאנחנו בונים מנסה להתמודד עם הבעיה הזאת. האיסוף של המידע מאפשר לנו להציג אותו מחדש בהקשר רלוונטי לפי נושא, לפי מפלגה, מאפשר להשתמש בנתונים בצורות מעניינות, וככה לאפשר מעקב יותר נוח אחרי הפוליטיקאים, להגביר את השקיפות ואת האחריותיות שלהם, ובעצם להרחיב את העיסוק של הסדנה לדעת ציבורי בחברי הכנסת, לא רק במה הם עושים בתחום החקיקתי, אלא גם הם אומרים בתחום התקשורתי. בהאקתון הקרוב אנחנו מתכננים להגיע למצב שבו האתר מוכן להשקה לגרסת בטא עם פיצ'רים בסיסיים. אנחנו כבר לא רחוקים משם, יש לנו נעשתה הרבה עבודה בשנה האחרונה לקראתו, ואנחנו מאוד מאוד רוצים להגיע למוצר שאפשר להתחיל להראות לאנשים ושיכול להתחיל להשפיע על החברה הישראלית. אנחנו צריכים עזרה של בגדול כמעט כל מי שיכול לבוא לפה. מתכנתים, יש לנו עבודת פרונט-אנד, יש לנו עבודת בק-אנד, יש לנו עבודת דב-אופס, מכל סוג ומכל דבר. יש לנו הרבה פיצ'רים קטנים שצריכים סגירה ושיהיו מושלמים וטובים ועובדים היטב. אם נספיק ואם נגיע, יש לנו גם כן הרבה רעיונות לדברים מגניבים שאפשר לעשות, והיד נטויה. מעצבים, כנל, יש לנו דרכים יותר יפות, דרכים יותר מעניינות להציג את המידע ואת הדברים שאנחנו אוספים, וגם להצליח להגיע לרמה שאנחנו מרגישים שהאתר מוכן ועובד יפה. אנשי תוכן, אנשים שמתעניינים בשיח התקשורתי הפוליטי ורוצים לעזור לנו לעקוב אחריו, יש לנו הרבה עבודה של מעקב ידני אחרי הפוסטים ולעשות מאמץ של תיוג ומיון לפי נושאים, ואנחנו רוצים להקים צוות עבודה כיפי ואגרסיבי לעבר ההאקתון הקרוב, שבו נצליח להרים את האתר ביחד, וכל אדם אחר שחושב שיכול לתרום ולהועיל וגם לייעץ מוזמן לפנות אלינו. בהצלחה לכולם.